אני עכשיו הולך להגיד משהו טיפה שונה ממה שאומר אותו מקור לניו יורק טיימס. הוא אמר שבפורדו זה ניזוק קשות אבל לא נהרס. אז רוצה להגיד לכם מה הערכה בישראל נכון לעכשיו. קודם כל, נתנז הושמד לחלוטין. לגבי פורדו ואיספהאן מחכים לאישורים נוספים. לא כי יש איזה חשש שמשהו שם לא עבד, אלא פשוט זה לוקח יותר זמן מטבע הדברים, שניהם אתרים שנמצאים עמוק מתחת לאדמה. עכשיו הדבר הדרמטי והחשוב, והוא השאלה אם תוכנית הגרעין האיראנית הלכה רק כמה שנים אחורה, או פשוט נמחקה מעל פני האדמה. וזה קשור לשאלה איפה נמצא האורניום המועשר. אותו אורניום שמועשר ברמה של 60%, לאיראנים יש עכשיו קושי אדיר להעלות אותו לרמה של 90% וקצת, מה שנדרש כדי להיות חומר שמתאים לפצצה. בישראל סבורים שהאורניום המועשר היה בנתנז ואיספהאן, ורובו המכריע, אם לא כולו, לא הוברח מהאתרים, ולכן היה שם בזמן התקיפה. עכשיו, אנחנו מחכים ל-BDA של האורניום המועשר, כמו שמחכים למוחמד סינואר, אני יודע, הוא מתחת למנהרה ולא מגיעים אליו. אבל מן הסתם, גם את זה נדע בימים הקרובים. אם הוא הושמד שם, כולו, רובו ככולו, זאת בשורה אדירה שהמשמעות שלה היא באופן רשמי סיום תוכנית הגרעין האיראני.